היי, אני אתחיל עם שיר שמדבר על המקום הזה, על פרדס חנה כרכור, שמתחבר קצת, ואני אסיים בבלהיט שלי מתוך שירי שואה וזקפה. אני רוצה שאיזה גבר שהוא אשכנזי מלא, שאין לו, לא מעובב גנטית עם דברים אחרים, ושאין לו פחד במה, שהוא יגיע לכאן, כי השיר האחרון הוא דיאלוג עם גבר כזה. וזה שבניתי אליו, השתפן. אז מישהו אחר ככה... אתה מוכן? יאללה, אז לאט לאט, וכשאני... אבל אתה בטוח לא מעורב בשום דבר אחר. טהור, אוקיי. אז ברשותכם. שהם בוקים לטלפון, לא? כאילו זה כזה נורא? זה כזה נורא. אני אשמח, כן. זה עקרונות שאני יכול להקשיב. איזשהו אור שיהיה לי עדיין? לא, יש לי עדיין. פרדס חנה כרכור. יש? כן. בעורבות האומנים ביקשתי נתנאל גולדברג והקהל הקדוש כולו להיות נהר של אור אל לבבות העולם. נשאתי תפילות, אך החלפתי בסתר את שמו של אלוהים בשמה של אמא האדמה. פעם הזנתי אותה בדמי, והיא פעורת פה לרוויה, ליחכה את שפתיי ונשפה לתוכי רפואה. את זה למדתי מהשמנית שהייתה פקידה בבנק הפועלים. עד שמצאה את אמא האדמה, או שזו מצאה אותה, אני לא זוכרת את הפרטים. זה היה מזמן. אני נעה במרחבים לבנים, עושה ינגר יוגה, רוקדת חמשת המקצבים או קונטקט אימפרוביזציה, קונה בטבע כרכור, באדונית התבלינים או בירוקה, אם אין ברירה, אז בניצת הדובדבן. מתעניינת במיניות מקודשת. אני נעה במרחבים לבנים, אך עדיין גרה בדירת שיקום. מתחתיי גרים אם ובנה הקווקזי חולה הסרטן. בכל פעם שאני משקה את הצמחים במרפסת, היא מייבבת וצועקת. פעם היא סחבה אותי בבגדיי להראות לי את טיפות המים והחול שהצטברו על חלונה. בחנייה משאירים הנערים בדלי סיגריות מרוחים, מנגל מפוחם ובקבוקי כל הריקים. על הדשא כוסות חד פעמיות, צלחות, מסכות. לפחות פעם בשבוע אני מנקה שאריות. למטה, בבניין הסמוך, צועקות האחיות, לוי זו לזו, ישרמוטה, את חולה! ומאשפזות זו את זו בבית החולים שערי מנשה. בחצר שלהם בריכה. רוב הזמן היא יתומה או ירוקה. הקווקזי סיפר שזה מהפיצויים של הביטוח, שאימא שלהם התאבדה. באמת שזה קצת מוזר, בריכה בחצר של בניין שיקום. כשאח שלהם מגיע, שומעים את אייל גולן ואיתי לוי. כשנמאס להם עם צועקות, לא יחומו, לך תזדיין. לפעמים, אבא שלהם שם פרד אל אטרש או מוזיקה יוונית. את זה אני אוהבת יותר. אני נעה במרחבים לבנים, יושבת בקפה נאורים, גם לי יש מחשב, גם אני כותבת שירה. אילו הייתי זיקית, הייתי יכולה לשנות את הצבע שלי ולהיעלם, להשאיר כמה כתמים חומים במקום שרק אני יכולה לראות. למשל, בשיפורים הבטן.
כן, ג'וני. מה אתם אומרים, שיר אישי או שיר אירוטי או משהו ללב או משהו פחות? משהו ללב. אז אני, הרבה מהשירים שלי, שאגב, אני מקווה מאוד שהספר הזה יצא כבר מתי שבו, אני לא אסתובב עם שירים מביכים כאלה. אז הרבה מהשירים שלי עוסקים באימא שלי, שיש לה השפעה גדולה מאוד על חיי, כמו הרבה אימהות. ואני שמחה שעברנו איזשהו תהליך, אז ככה שני שירים מתוך משהו על אימא. אימא שלי כותבת פתקים. הדלקתי את הדוד, יש לך מים חמים. וגם ביום ראשון יש אספת דיירים, תבואו בבקשה, כולם חייבים. אימא שלי למדה במיסיון צרפתית, ושפת אימה הייתה ערבית. עברית היא למדה לכתוב בעצמה כשרצתה שנזכור את מי שהייתה. עם מילון צרפתי עברי היא יושבת, ואת סיפור חייה כותבת. אני מחפשת מילים גבוהות שלא יעשה לכם בושות. ומאז היא פורמת זיכרונות, ערימות של דפים, הרבה סודות. אני לא רוצה שתראו, רק אחרי שאני אמות אתם תקראו. בקופסת קרטון ורודה, ליד מכונת התפירה, שוכבות המילים, ממתינות ללכתה. עוד אחד עליה, ואז נסיים בשיר שואה וזקפה. גאולה נולדת. ילדה בת 55, נרדמת בבגדיה בסלון שלך. החשמל פורע את שנתה. הטלוויזיה צועקת לחלומות. בחצות את עושה לה רחם שקט, באצבעות עקומות פורסת על גופה שמיכה. בבוקר היא מתקרבת להרגיש את חום נשימתך, לבדי חיים. הסוף המתקרב מצמיח פרחים בשדות הבור, אקטוף אותם לזר שאניח על קברי. אז זה אימא שלי, שתהיה בריאה בתשעים ובאמת. איפה הוא הבחור האמיץ? לא קוראים. אמיץ באמיץ, אמיץ באמיץ. יש כאלה זה בארץ. כן? כן, זה טוב. אתה רוצה לשבת או... נראה לי שכן. ככה טוב לך? טוב. טוב. אז אני רוצה אבל... אבל מי יצלם עם השם? לא, לא, בסדר. זה בסדר, זה. כן? משקיעה בו. אוקיי. מה אני צריך לעשות? לעמוד, להביט לי בעיניים ולהקשיב. בסדר? זה שלוש פעולות שאתה יכול לעשות ברצף. מאמן. ברצף? ביחד? ביחד, כן, כן, כן. בו זמנית, בו זמנית, מה שנקרא. טוב, אז רק רגע, אנחנו פה, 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 פה. סליחה, סליחה, סליחה. אוקיי. תגיד לי, אי אפשר לשתות פה כוס קפה בלי שתזמין קינוח כבשן ומאפה שואה, ואני אקח ארוחה עסקית של דיכוי אתני עם מיץ פסיפלור המטובל בפגיעות מיניות? אי אפשר, תגיד לי, פשוט להזדיין כאן בשקט בלי משקעים פרועים? אי אפשר להזמין אורגזמה או שתיים ככה סתם באמצע הצהריים מבוסמי בירה צוננת על שפת הים בלי שתזיין לי את המוח שההורים שלך סבלו גם? מה שביקשתי זו קצת נורמליות. משפטי חיזור רגילים. יש לך עיניים יפות, ולא זה עושה לי את זה נשים מזרחיות. אמנם אני אוהבת בנים של ניצולי שואה, שנשאר להם המבט של העיניי, וגם ריח האדמה החרוכה, אבל עזוב אותי באמא שלך, אל תיקח אותי לשם, רק לא שואה, רק לא שואה.
ואני מבטיחה לא לדבר על דיכוי, פמיניזם והדרה. תמלא לי את הכוס ביין, לפני שאני מקיאה עליך, עליי, ועל כל המציאות המזוינת הזאת שמעברת אותי ואותך. מלראות פשוט גבר ואישה. כמה מטענים על טבורנו חגורים, מכבידים על התנוחה, לא נותנים מנוחה, מקשים על החדירה. בוא נתפשט מהיסטוריה, גיאוגרפיה, תרבות. מה אכפת לי מאיזו עדה אתה? פשוט תעשה איתי אהבה. גם אם אמא שלך לא נגעה בך כי הייתה במחנה עבודה, גם אם אמא שלי לא חיבקה כי גם הגירה מתמשכת נוטלת יכולת חיבה, בוא נחבר פצע אל פצע, זר גדול נשזור ונניח אותו על אתרת זכרותך החיוורת, אתה הגיבור. גם שימו לאומנים בכובע. זה גם יצא מהחלון, כן, יצא מהחלון. תשימו כסף לאומנים שיכלו לחזור הביתה. אולי.